מה שמערכת המשפט, לפי מה שאני רואה, לפי מה שאני שומע, היא איבדה ומאבדת את האמון של הציבור. בייחוד מה שאנחנו רואים בחודשים האחרונים, השיסוי הזה, הרדיפה הזאת נגד ראש הממשלה, יום ולילה, כל החדשות, זה הרוב, איך ייתכן בצורה כזאת, מדינה שיש חוק, ושמקובל גם אצל אנשים מכל החוגים, שכל זמן שאדם לא הוכח שהוא עבר עבירה, אצלנו בתלמוד זה נקרא, יש לו חזקת כשרות. אצלם קוראים לזה, יש לו חזקת חפות. אז איך ייתכן להפך בן אדם בתור עבריין, כבר כרגע, בו בזמן שזה לא הוכח עדיין. לכן אני אומר שזה, ברור שזה דבר חמור, וכל מה שהמשיכו בזה, הם יגרמו לאובדן אימון עם מה שעוד נשאר. לכן, האנשים שממונים על המשפט צריכים לחשוב איך הם נראים גם בציבור. אם אנשים יהיו חדורים, שאם האדם בא למשפט, שהצדק יצא לאור, אז זה אחרת. לדוגמה קטנה, נגיד בדיני נפשות, בזמן שהיו סנהדרין. אם מישהו האשים אותו שהוא הרג את מישהו, או היום, כשמאשימים את מישהו, עוד לפני שקראו מה הוא עשה, אנו קוראים, הוא חייב 20 שנה. הוא כבר מיימים עליו בעונש. ואצלנו ראש הסנהדרין, הדבר הראשון שאומר נאשם, אם לא הרגת, לא תפחד. לכתחילה להחדיר לזה שהוא ידע שהוא יהיה זכאי למשפט צודק. גם מצד המשפטים זה אומר, אבל לא לאיים. אני לא יודע מי ומי מיימים, אבל ככה אמרו לי, שמישהו שופטים אותו, כבר מיימים עליו כמה שנים, איך אתה מיים את זה? קודם כל, לתת לו את ההרגשה שהולך למקום שהאמת תתברר, לא סתם מעובר החוק הלאה. אז כל זמן שהדברים האלה לא מסודרים, אז אין תימה שיש אובדן אימון חלק גדול מהציבור מהמערכת הזאת. עדיין נשאר בדמוקרציה שאי אפשר להכריח אדם במה הוא יצביע. אז מי שחושב שהמפלגה הזאת או הנציגים האלה הם יפעלו לתיקון הדבר הזה, אז ייתן להם את האמון, וכל מה שיותר נציגים שמייצגים את האמת הזאת, אז זה ישתנה. הכנס הזה, שעיקרו זה להחדיר ערכי התורה בציבור הרחב, ולעודד יהודים שומרי תורה מצוות, וכל מי שאכפת לו על האמת, שאם יש לו בעיה ממונית, שיפנה לבית דין, לדיני ממונות במקום מגורף, בתקווה שהם יוציאו את האמת לאור, והוא לא יצא מקופח.